אבל נעשה את זה. הוא הראה לי את זה באיזה חוברת. מעשה בחור שמצא בין שטרות הכסף שלו שטר מזויף של 200 שקלים. הוא חשב בליבו, הוא אוכל לשלם עם השטר עבור קניית מוצרים, ומן הסתם הוא יתקבל מבלי שיבחינו בזיוף שבו, וימשיך להתגלגל הלאה מיד ליד, ואכן קנה עם השטר מוצרים במכולת בסך 200 שקלים. בסדר? כן, לא בסדר. זה אומר, זה כאילו כסף, זה לא... לא, זה לא בסדר. עכשיו תראה, למחרת, החליט הבחור, בכל זאת הגשת למורה הוראה, לברר האם ניתן היה לשלם בחנות בשטר זה? תשובה, המורה הוראה הייתה, אני מתפלא עליך, ככה אמר לו, זה איסור גמור להשתמש בשטר מזויף. רץ הבחור בחזרה למכולת ופנה אל המוכר, תסלח לי בבקשה, השטר שמסרתי לך אתמול היה מזויף, תחזיר לי אותו ואני אתן לך עכשיו 200 שקל תמורתם. איך? האיש חיפש וחיפש, לא, מי שהיה פה ברוכה שלישית אז שמע, לא כולם שמע, כי הוא הביא לי את החוברת. האיש חיפש וחיפש בכל מקום אפשרי, אך לא מצא את השטר. אני מצטער, העברתי את השטר למישהו, אני יודע למי. עברו פה מאתמול קונים וסוחרים רבים. טוב ידידי, שלום ויום טוב, נפרד הבחור מבעל המכולת. מה, מה שלום, לאן אתה הולך? אומר לו. לא שילמת. הגיב המוכר בתמיעה, הלו עדיין לא שילמת לי. אתה הבאת לי נייר. אמת? לא. ממש לא. רגע. לנוכח תדמה שפשטה על בי הבחור, המשיך בעל המכולת וטען, למעשה שילמת לי בחתיכת נייר שאינה שווה מאומה. לכן, כעת עליך לשלם 200 שקלים עבור המוצרים שקיבלת. הבחור התגונן כנגדו, הרי לא הפסדת מאומה, שכן שכרת עם השטר, והיה, כן, והוא היה שווה עבור 200, עבורך 200 שקלים, מדוע שתרוויח פעמיים? עם ידי. בבחור. שתיכם גנבים. לא, אני רוצה להגיד עוד, אני חושב להגיד טעם. כל עוד הוא לא מחר. אם הוא לא היה מוכר, השטר הזה היה מוכר. א' הוא המשיך לסחור. תגיד לי, סליחה, אתה מביא לי עכשיו 500 שקל, 500 שקל מזויפים. אני יודע שהם מזויפים? לא. מה אני צריך לבדוק? יש, מה, לך פוק מצא, מה עם הדבר? אתה ראית פעם מישהו בודק את הכסף שאתה לוקח הכל 100 שקל? לא, אל תגזים, אל תגזים. לא, אל תגזים. אני אעביר לך פה עכשיו 100 שקל, אתה תבדוק, תפסיק. איזה בטח, אתה אגב. מה זה ממני? לא, אני אגן הרבה פה. לא, אלף הוא השתמש בזה. נגיד אם מישהו בא תובע אותו, אומר לו, תשמע, נגיד חוזר אליו בגלגל, יש לו טענה, אני מפסיד. נו, אולי זה יחזור אליו. בסדר, אבל זה לא חייב. רגע, הוא יכול לשאול גם פרטים. וגם, אתה רוצה להגיד ששטר ממילא זה הרי הסכמה כללית ציבורית. זאת אומרת, גם ככה אין בגוף השטר, אבל שבעל המכולת ירוויח פעמיים. השטר לא שווה כסף. סליחה, מה זה הרוויח? אני שילמתי לך עם נייר. לא משנה, אבל הוא שילם עם זה אחרת. עכשיו הוא מקבל עוד 200 שקל. הוא הרוויח 200 שקל. גם בעל המכולת צריך ללכת ולבקש מהמישהו. לא מוצא. ימצא. לא מוצא. אז לא ייקח. חנן, אתה זוכר תשובה? אל תגיד. כן. אתה לא זוכר, אתה זוכר. יש לך את התשובה, גם אתה לוקח לו אותה בקריאת התורה. תשנו את זה לעניים. מה רבנו? חברו אותה, מה אתה אומר? לא יודע, אין לך טענה. חבוד. טוב. א', טענת בעל המכולת שהקונה למעשה לא שילם לו. נכונה. נכונה מאוד, כי למעשה קנית קניית מוצרי המכולת עבור שטר מזויף נחשב למקח טעות. לכן קודם כל צריך הקונה לשלם 200 שקל עבור המוצרים שרכש. רגע. אולם כעת התברר שעל ידו של בעל המכולת התגלגל הפסד לאותו אחד שלבסוף יגלה את זיוף השטר, והגם שמסר את השטר בתום לב מבלי לדעת שהוא מזויף, מכל מקום גם גניבה בשוגגת נחשבת לגניבה, ואם על ידו נגרם הפסד לזולת יש עליו חיוב לדאוג לתקן זאת. ג. באשר לאחד שגזל או גנב ואינו יודע את מי גזל, מבואר בגמרא בביצה כ"ט עמוד א', שעליו לעשות בזכות שגזל סוחר רבים. לכן בואו ניישב את כל הבלגן. בעל המכולת יעשה ב-200 שח שיקבל מהקונה סוחר רבים, ובזה יתקן את העוולה שיצאה מתחת ידו. כל זאת לאחר שעבור זמן סביר שלא יהיה קיים חשש שמקבל השטר המזויף יחזור אל בעל המכולת והוא יצטרך לתת לו 200 שקלים. כן. זאת אומרת... אז הוא יצא נפסד. אוקיי. אז רק אז הוא צריך לעשות סוחר רבים. בסדר? זה הפתרון. זה הפתרון.